כל כך הרבה דברים שנדמה שעוד לא הספקנו לומר ולהראות, ונדמה לנו שאנו מניסיוננו יודעים יותר. והנה אתם כבר עם רגל אחת בחוץ. ואם ארשה לעצמי רק רגע לשגות בדמיונות, את הרגל הזו אני הרי זוכרת קטנטונת, מדשדשת. ואמי אומרת, נו כבר בוקר, תתני לי עוד רגע, ננמם קצת על הקו. אמא, את שוב מנדנדת, תתני לי לאוכלי. למה את מתעקשת?